שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. על מה הוא היה מאוד רוצה לדבר איתך? הוא זה הגבר, כפי נראה שאתם כרגע לא מתקשרים, לא בקשר. אבל את עדיין חושבת עליו, והוא עדיין מסקרן אותך. גם אם הוא לא מסקרן אותך, אבל מסקרן אותך המחשבות שלו. אוקיי, אז בואי נבדוק על מה הוא היה מאוד רוצה לדבר איתך, הגבר הזה. על מה הוא מאוד היה רוצה לדבר איתך. אני מזמינה אותך לחשוב על הגבר הזה, לחשוב עליו, לדמיין אותו, כאילו הוא נמצא כאן לידך. אנחנו צריכים את האנרגיות שלו כאן ועכשיו. על מה הוא היה רוצה מאוד לדבר איתך. היום הוא חושב שמה שקרה ביניכם זה אשכרה לא היה צודק. משהו שקרה ביניכם זה לא צודק. משהו בצורה לא כל כך נעימה קרה. בואי נבדוק. אוקיי. לא צודק מבחינתו. שימי לב, לא צודק מבחינתו שאין תקשורת ביניכם, שאתם לא מדברים, שאת לא מסמסת לו, שאת לא מחפשת אותו, לא מתקשרת אליו, שאין כרגע איזון בחיים שלו, שהכל הסתיים בצורה כזאת לא ברורה, אין איזון בחיים שלו. שאת לא מראה לו אהבה, לא מחדשת קשר ומראה לו רגשות. את היית ברכה עבורו. אישה מאוד נעימה, מראה בדרך כלל אהבה, מאזנת אותו, מתקשרת. את היית איתו גם בשיחות נפש, הוא היה יכול לפתוח את הלב. לשתף אותך על הדברים מסוימים בחיים. היום מה שקורה שהוא חווה מחסור באהבה שלך. מחסור. למה? כי את היום יש לך שכל, כן? למדת. ואת מראה לו קרירות ואדישות. כאילו את לא צריכה אותו. הוא מבחינתו חושב, וואלה, זאתי, היום יש לה אגו, גאווה, היא יצאה לדרך חדשה בחיים שלה, היא חופשייה, עפה על עצמה. זה המחשבות שלו, בדיאלוג עם עצמו. ואנחנו שאלנו על מה הוא היה מאוד רוצה לדבר איתך. הוא מאוד היה רוצה לשתף אותך על כך שנכון, אני פעלתי איתך לא בצדק, לא בצורה צודקת, היגיון, זאת אומרת בצורה של היגיון. הוא מבין טוב מאוד שאו מישהו שנכנס ביניכם, צלע שלישית שהפריע לקשר, זה יכול להיות משפחה, חברים,
זה יכול להיות כל דבר, כן? מישהו שהתערבה, התערב, והיו נגדך, וזה גרם לפיצוץ, או יכול להיות מאוד, חלקיכן ככה, חלקיכן, שהייתה אישה נוספת בחיים שלו, שכביכול הוא היה גם איתה וגם איתך. בגד. בגד באימון שלך. בכל אופן, כך או כך, הייתה פה בגידה באימון. חד משמעית. הוא היה רוצה מאוד לשתף אותך ולהגיד לך שאני רוצה לחזור ולדבר איתך. לחזור. לספר לך, לשתף אותך. מה קורה לי? מה על ליבי? זה ברמה שהיום לא טוב לו. כן, כן, לא טוב לו. הוא נמצא במצוקה. במצוקה רגשית. הוא בעיקר בלילות לא מצליח להירדם. הוא חושב הרבה, הוא דואג. ואפילו יש שם איזה שהם פחדים. הפחדים שלו, כפי הנראה, הם קשורים לכך שאת הרמת אף היום, את לא סופרת אותו, את לא רואה אותו ממטר. את יצאת לחופשי. מה זאת אומרת יצאת לחופשי? את לא מתאבלת עליו, את לא בוכה עליו, ככה את משדרת לו. זה מה שהוא רואה מהצד השני, מהצד שלו. שאת בכלל התחלת חיים אחרים, את בכלל לא נזכרת בו, הוא לא במצב טוב. ואני אפילו רואה שהוא נאלץ לבקש עזרה שיחלצו אותו מהמצב שהוא נמצא, מהדאגות, מהפחדים, מהמחשבות שליליות. יכול להיות הוא לוקח תרופות, מאוד יכול להיות הבן אדם נמצא תחת איזשהו ככה טיפול פסיכיאטרי, פסיכולוגי. אני לא שוללת, כי המצב שהוא נמצא, המצוקה, זה דורש באמת טיפול. והמחשבות שלו, שאם הוא עכשיו, כן, הוא חוזר ומדבר איתך ומשתף אותך, הוא יצטרך ממש לעבוד קשה כדי שתאמיני לו כשהוא יחזור לשתף, לספר לך. כי הוא לא היה בן אדם יציב. עכשיו כאן הוא צריך להוכיח שהוא בונה ביניכם קרקע יציב, שהוא משתף ומדבר איתך על כל מה שהוא חושב. הוא מבין טוב מאוד את המעשה הנבזה שלו, איך שהוא פעל. הוא מבין את זה טוב מאוד. נמשיך לראות על מה הוא היה מאוד רוצה לדבר איתך. את רואה, הוא כמו חולה. הבן אדם, הוא לא כל כך מתפקד, הוא לא רואה את הדברים החיוביים, הוא רוב הזמן תקוע בחיים, מעוקב, זאת אומרת, יש לו עיכובים, דברים לא כל כך זזים, מסתדרים, הולכים לו, לא, לא הולך לו. הוא גם חולה, הוא לא מרגיש טוב. ומה שקרה לו, הסימונים שנפלו לו, זה קרה הכל בפתאומיות, מאוד בפתאומיות, ובגלל זה הוא רוצה לפעול. כזה. מהר. טיק טק. ביום בהיר כזה. כן, הנה, ממש. התהפך. הכל התהפך. פתאום הכל התהפך. אם היית, את היית במצב הזה שאת בדיכאונות, פחדים, במשברים, שברון לב, ועשינו פריסות, ואתם ראיתם, כן, שאנחנו חוזים ורואים מה עובר עלייך, אז עכשיו הכל הפוך, הפוך על הפוך. הוא רוצה לדבר, לדבר איתך. אני רואה שהוא גם מתייעץ עם מישהו, ממישהו שיש לו מאוד השפעה גדולה,
והוא נורא מתלבט האם לבוא לדבר איתך, יש פה התלבטות, בגלל זה הוא מתייעץ עם בן אדם. כרגע הוא לא מראה לך מחשבות, הוא לא רגשות, כרגע הוא שומר את זה לעצמו. הוא לא מראה לך. כן, אבל מה? אני רואה שהיום הוא נמצא במצב הזה שלא טוב לו, שהוא לא לגמרי שכח אותך, הוא חושב עלייך, והוא גם בוער עלייך, הוא מאוד רוצה להתקרב אלייך, והוא מבין שאת אישה מתנה. את אישה יקרה לו מאוד, נכס, לא משהו שמוצאים בכל יום. קשה לו להגיע אלייך. הוא לא מפסיק לחשוב עלייך. לא מפסיק. האנרגיות שלך פשוט באות לו מפה עד הקצה. זאת אומרת, הקצה השני. אנרגטית, לאנרגיות אין זמן, אין מקום. זה תמיד מופיע בכל רגע, בכל דקה, בכל שנייה. אוקיי? אבל אתם רחוקים. אתם יכול להיות חסומים. זאת אומרת, יכול להיות את חסמת אותו, כי אין לו גישה לבוא אלייך. אין לו גישה, הוא מחפש דרך להגיע. אין גישה. היום את זאת ששולטת במצב. את זו שמנהלת את העניינים, לא הוא. אם יבוא לך לפתוח חסימה, תפתחי. אני רואה שהוא מאוכזב. יש פה אכזבה, זה לא משהו ציפה שזה יהיה. אוקיי? זה לא משהו שהוא ציפה, שכי פתאום הכל יתהפך. הגלגל יתהפך כאן, וזה מה שיהיה. הוא מסתיר ממך, הוא מסתיר ממך את החשק שלו אלייך, הוא מאוד רוצה להתקרב אלייך, הוא רוצה להתקרב אלייך גם בקטע אינטימי, יש פה ממש רצון מאוד מאוד חזק. כפי הנראה גם, כשהייתם ביחד, הייתה שם התאמה והכל הסתדר והכל היה טוב, והיום הוא מסתיר את הרצון החזק שלו, את החשק החזק להתקרב אלייך גם בקטע פיזי. כן, הוא רוצה לדבר איתך, הוא רוצה, בא לו עוד פעם לטעום מהקשר הזה, היציבות שהיית נותנת לו, הרגשה של ביטחון, הזרימה שהייתה לו בחיים, הברכה שהיית מביאה לו, השיחות נפש, חסר לו. חסר לו. אוקיי, אז זאת הייתה הפריסה להיום, על מה הוא היה מאוד רוצה לדבר איתך ולשתף. אז אני מאחלת לכל אחד ואחת מכם בשורות טובות, הצלחות, כמו שאתם כבר יודעים, כל העוקבים, מי שעוקב אחרי כל העוקבים החדשים, הסרטונים נועדו גם לגברים, גם לנשים, והם תקפים בכל זמן שתתקלו בהם, מלבד תאריכים, חגים שאני מציינת. וכמובן, הסרטונים שאני מעלה בטיק טוק, הם עד 10 דקות בלבד, אז אני חותכת ואני מעלה חלק א', חלק ב', סרטונים מלאים יש לכם ביוטיוב, יש לכם כאן למעלה, בעמוד יוטיוב, קישור ישיר, תיכנסו לקישור הזה, ותיכנסו ישירות ליוטיוב, תלחצו על הפעמון, תעקבו, ושם יש את כל הסרטונים המלאים, זה לא חלקים. או תיכנסו ליוטיוב, תכתבו מתקשרת הילרית שושנה אליז, ויצא לכם הדף, ואתם תראו תמונה של טארוט, אז זאת אני, ותוכלו לעקוב. שנתבשר בבשורות טובות, וכל טוב.